הבוקר אני הולך לתת לכם את הנוסחה איך להרגיש טוב. שמעתם נכון? כולכם רוצים להרגיש טוב. אז למעשה הכל מתחיל כשאתמול ירדתי להליכה שלי בבוקר, ומי שקצת עוקב יודע שאצלי הכל מדוד בדקות. זאת אומרת, ממש בהבדלים של דקות, אני מסוגל לכוון שעון ל-5.54 במקום 5.58, כי אני יודע שיקח לי עוד 4 דקות או 2 דקות לעשות משהו. זה לא הפריע לי שכששמתי אוזניות ירדתי להליכה ופגשתי בהומלס מתחת לבית שלי. למעשה ההומלס הזה עסק בלהרים גרוטאות על העגלה שלו, והייתה לו איזה מיטה מתקפלת כזאת שהוא נאבק להרים אותה לעגלה שלו. הוא רצה להרים את זה גבוה מאוד, והוא היה קצת נמוך וקצת חלש, וזה צריך עבודה של שני אנשים בשביל להרים. זה מיטה, זה דבר כבד. והומלס על הבוקר, אני ממהר, לא חשבתי פעמיים, מיד ניגשתי לו ואמרתי, כן בטח, מה אתה צריך עזרה? הוא אומר, עשה טובה, בוא תעזור לי להמיס את המיטה, תעשה טובה, אני פה מחכה ואף אחד לא עוזר לי. באתי והרמתי איתו את המיטה, והאמת שהחיוך שלו אחר כך היה שווה הכל. הוא כמובן אמר תודה רבה ושיהיה לך הרבה מזל ובהצלחה. ולמה אני מספר לכם את זה? ממש לא כדי לזכות לשבחים. אני תמיד מלמד שאנחנו לא צריכים להיות זקוקים לשבחים, אלא אני מספר לכם כי מה שזה עשה לי, זה עשה לי את היום. אני יכול ביום אחד למכור ב500,000 שקל וזה לא יעשה לי את אותו כיף כמו לעזור להומלס שאני לא מכיר ואולי אני לא אפגוש יותר לעולם, במשהו הכי קטן בעולם שהאמת לקח דקה וחצי, לא יותר מזה. אז למה אני בכל זאת מספר לכם? כי אם אתם רוצים להרגיש יותר טוב, אני יודע שלפעמים יש לנו ימים לא כל כך טובים, אולי זה רק לי, אני לא יודע, לכם אולי הכל מושלם, ואתם חיים בעולם של פיות וחדי קרן בצבע סגול, אבל לפעמים יש ימים שאנחנו מרגישים ככה ככה. אז הנה התרופה. התרופה להרגיש טוב היא לעזור למישהו אחר. שמתם לב שכשאתם קונים למתנה למישהו אחר אתם מרגישים טוב לפחות כמו מקבל המתנה? אז כשאתם עוזרים למישהו אחר אתם מרגישים פי כמה מזה שקיבל את העזרה. אז בפעם הבאה שאתם מרגישים לא כל כך טוב, בואו תחפשו מישהו שאתם יכולים לעזור לו. תתקשרו לחבר בצרה, הולכו להתנדב איפשהו, הולכו לעשות משהו שיכול לעזור למישהו אחר. לפעמים אפילו לעצור לבן אדם שאף אחד לא עוצר לו בכביש ולעשות לו ככה עם היד ולתת לו לעבור, זה פשוט נחמד. תחפשו איפה אתם יכולים לעזור לאחר, ותאמינו לי, אתם עושים את זה בשביל עצמכם, לא בשבילו, כי כשאתה עוזר למישהו אחר אתה נתרם הרבה יותר ממה שאתה עזרת לו. זהו, זה היה הרעיון, זה ממש פשוט. אותו הומלס, אני מקווה מאוד שיהיה לו יום נפלא כמו שלפחות הוא עשה לי. לכו לחפש למי אתם יכולים לעזור, מבטיח לכם שזה יעזור לכם פי כמה. אני יודע שלפעמים כשאנחנו במצב כזה של מגננה ולא כל כך טוב לנו, אנחנו מחפשים יותר להתקרבל ולהיות מתחת לשמיכה ולברוח, קוראים זה אסקפיזם, לברוח לאיזה נטפליקס ולהתקרבל ולא לראות אף אחד, הפוך. לכו לעזור למישהו אחר ופתאום תראו איזה עזרה אתם תקבלו מזה. שיהיה לנו יום שמח, אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.